שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות של ערב חנוכה, ובעצם כל הדבר הזה של חנוכה זה מה קרה בחנוכה. אז בחנוכה הלבנים הם רצו לי להזכירך מתורתך, ככה כתוב בסידור. להזכירם תורתך ולהעבירם מחוקי ותנחו. כן. אז מה זאת אומרת להזכירם תורתך? זאת אומרת, היוונים הם רצו, הם לא רצו להשכיח את התורה. הם אמרו תלמדו תורה, אבל אל תחשבו על הקדוש ברוך הוא. תעשו מצוות, אבל אל תחשבו עליו. ובעצם חנוכה זה חג של אור. ואור, איך מגרשים אור? איך מגרשים את החושך? לא טוב. איך מגרשים את החושך? לא עם אבנים ולא עם מקלות ולא עם חרבות ולא עם רובים ולא עם מלחמות. אז איך מגרשים את החושך? על ידי שמוסיפים באור. אז מגרשים את החושך. וזה בין כל חנוכה. לגרש את החושך על ידי זה שמוסיפים באור. מה אני אומר? אז
אז כל העניין הזה של חג החנוכה זה מראה לנו שבכל זאת אפשר לנצח את החושך על ידי זה שמשקיפים באור. כן? אז זה בעצם כל העניין של חנוכה. ואת המשפט הזה שאמרנו שחושך לא מגרשים במקלות ולא באבנים, אלא על ידי זה שמוסיפים באור. ואז ממילא החושך הוא מתקרן. זה משפט של הרבי הקודם של חב"ד, הסופר של הרבי, חמיו של הרבי. הוא בעצם עמד בגבורה מול כל הקומוניסטים והקג"ב. ואף על פי שהסיפור הזה הוא קשור לי"ב וי"ג תמוז, אבל זה גם קשור לעכשיו לחנוכה. שאיימו עליו עם אקדח על הרבי הקודם של חב"ד, על הרבי הריין, אז אימו עליו עם אקדח. ואמרו לו שהדבר הזה יפחיד הרבה אנשים השעשוע הזה. האקדח הזה הפחיד הרבה אנשים וגרם להם לדבר. אז הוא אמר, האקדח הזה הפחיד מי שיש לו שתי... האקדח הזה הפחיד מי שיש לו שתי אלוקים ועולם אחד, אבל אני שיש לי האקדח הזה הפחיד מי שיש לו שתי אלוקים בעולם אחד, אבל אני שיש לי שתי עולמות ואלוקים אחד, זה לא מפחיד אותי. ובאמת הוא עמד בגבורה
מול הקומוניסטים. ובשבוע שעבר עשינו התוועדויות לכבוד יוסף קינסטליך. ובעצם יוסף קינסטליך זה גם כן האדמו"ר הזקן בעל התניא המסביג בורם, מול השר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות ערב חנוכה, בתקווה גדולה שתרחפו מידמם נזכה להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד ממש לחיים, לחיים ולברוכים.